אנחנו רגילים לחשוב על החיים שלנו כעל קו אחד, שמתחיל ברגע הלידה. אבל מה אם במקום קו אחד, החיים הם בעצם סדרה של לידות, רגעים כאלה מכוננים, שבהם אנחנו נולדים מחדש לתוך גרסה אחרת של עצמנו. לפעמים זו לידה לתוך מציאות כואבת, ולפעמים זו לידה שבה אנחנו לוקחים בחזרה את המושכות לידיים. וזה בדיוק הרעיון שעומד במרכז החומרים שאנחנו בוחנים היום. יש לנו כאן טקסט אישי, כמעט יומני, שנכתב ממש היום, ב-1 בפברואר 2026. הוא נכתב על ידי אדם בשם ישראל רוז וסקרז, והוא ממסגר את כל מסע חייו דרך 6 לידות כאלה, 6 נקודות מפנה. ומה שהופך את הטקסט הזה לכל כך מרתק, הוא שהוא לא רק סיפור אישי. זאת ממש פילוסופיית חיים שלמה. הוא משלב חוויה אנושית נוגעת ללב עם מערכת מאוד סדורה של נומרולוגיה. הוא משתמש בכלים כמו מספר תנועה ושנה אישית כדי לתת פשר כמעט מתמטי לאירועים הכי כאוטיים בחייו. המשימה שלנו היום היא לא רק לספר את הסיפור שלו, אלא לנסות לפענח את הגישה הזאת. להבין איך בניית מסגרת כזאת יכולה להפוך משבר למנוע של צמיחה. אוקיי, אז בואו נצלול פנימה. הלידה הראשונה, כמו שהוא רואה אותה, היא לא הרגע הפיזי, היא הרגע שבו הוא קיבל את השם שלו, ישראל רוזווסקי. הוא טוען שהשם שלנו הוא לא רק תווית, אלא סוג של תוכנה שרצה ברקע של החיים. וכאן הוא מציג את מושג המפתח הראשון שלו, מספר התנועה. ורגע, שווה להתעכב על זה כדי להבין את ההיגיון שלו. לפי הגישה שהוא מתאר, מספר התנועה מחושב מהערך הגימטרי של אותיות התנועה בלבד. שזה א', ה', ו', י'. בדיוק. הרעיון הוא שהיצורים מייצגים את האישיות החיצונית, את מה שהעולם רואה. אבל התנועות הן הנשמה, הן האני הפנימי שמניע אותנו מתחת לפני השטח. אז בשם המקורי שלו, ישראל רוזווסקי, אחרי שהוא חישב את כל ה-ה', ו', י', הוא מגיע למספר 9. מה זה אומר לפי התפיסה שלו להיות איש 9? הוא מתאר את זה כמעט כמו כוח על. מספר 9 בפרשנות שלו העניק לו חוש התמצאות פנימי חד, רגישות מאוד גבוהה לסביבה, ודמיון פורה. הוא מדבר על יכולת טבעית לגשר בין העולם הרוחני לגשמי. במילים אחרות, זו הייתה הזהות הבסיסית שלו, המצפן הפנימי. ואז, בגיל 22, שנת 1965, מגיעה הלידה השנייה. זה לא איזה אירוע דרמטי, אלא ההחלטה של ההורים שלו לשנות את שם המשפחה לרז. הוא מצטרף לשינוי הזה, והופך לישראל רז. זה נשמע שינוי קוסמטי, אבל במערכת שלו זאת רעידת אדמה. בדיוק, כי השם החדש, ישראל רז, יוצר מספר תנועה חדש לגמרי, 11. וכאן זה נהיה מורכב יותר. 11 הוא מה שנקרא בנומרולוגיה מספר מאסטר, והוא מתואר כמספר דואלי. דואלי? כלומר? הוא מייצג את היכולת לחיות בשני עולמות במקביל, האור והחושך, החוזק והחולשה. הוא כותב שהמספר הזה פתח אצלו יכולת להפוך חולשה לכוח, לראות את שני צידי המטבע בכל מצב. אז הוא לא איבד את 9, הוא בעצם הוסיף עליו את 11. בדיוק. הוא מתאר את זה כשדרוג. 9 נשאר כבסיס, וה-11 נוסף כשכבה חדשה. השילוב הזה לטענתו נתן לו אינטואיציה חדה במיוחד. יכולת לנתח מצבים על ידי חיבור בין מה שהוא יודע במודע לבין תחושות הבטן שלו מהתת מודע. אני חייבת לשאול, יש פה אלמנט חזק של פרשנות בדיעבד, לא? קל להסתכל אחורה ולהגיד, שינוי השם הזה הוביל לאינטואיציה גבוהה. הוא מתייחס בטקסט לאפשרות שאולי אלו צירופי מקרים שהוא פשוט נותן להם משמעות בדיעבד. זו שאלה מצוינת. הוא לא מתייחס אליה ישירות, אבל אפשר לראות את כל הטקסט הזה כתשובה. מה שהוא עושה כאן במובן מסוים זה מה שנקרא בפסיכולוגיה בניית נרטיב. כולנו עושים את זה. לגמרי. אנחנו לוקחים את האירועים הכאוטיים של חיינו ומסדרים אותם לסיפור עם היגיון, עם סיבה ותוצאה. הכלי שלו הוא נומרולוגיה. הוא משתמש בו כדי ליצור סדר ומשמעות. השאלה אם המספרים באמת גרמו לזה, היא כמעט משנית לשאלה אם האמונה בזה עזרה לו לנווט את חייו. וכדי לחזק את הנרטיב הזה, הוא מוסיף עוד שכבה. שזו השנה האישית. נכון. הוא מציין שבדיוק באותה שנה, 1965, הוא היה בשנה אישית עברית רביעית, ובשנה אישית לועזית ראשונה.
שוב, בלי להיכנס לעומק החישובים, הרעיון הוא שלכל שנה יש אנרגיה מסוימת. שנה רביעית לדבריו עוסקת בבניית יסודות ותשתיות לחיים. ושנה ראשונה זה... התחלות חדשות. שהוא מתאר הן תוצאה של בחירה, של שינוי זהות יזום. אבל החיים, כידוע, לא תמיד שואלים אותנו. וכאן הסיפור מקבל תפנית חדה וכואבת שמובילה על הלידה השלישית. כן, זו נקודת השבר. שנת 1983, הוא בן 39, הוא הולך לבדיקת עיניים שגרתית, ובסופה הרופא מבשר לו שיש לו מחלת עיניים גנטית. נדירה, חשוכת מרפא, והפרוגנוזה חד משמעית. עיוורון מוחלט. רגע, וכאן מגיע החלק המצמרר. הוא בודק את הנומרולוגיה של אותה שנה, ומה הוא מגלה? בדיוק. הוא שוב בשנה אישית עברית רביעית ולועזית ראשונה. לא יאמן. אותן אנרגיות בדיוק שליוו את שינוי השם שלו בגיל 22. בניית יסודות והתחלה חדשה. כן, אבל הפעם ההקשר הפוך לחלוטין. זו לא התחלה חדשה של זהות נבחרת, אלא התחלה חדשה שנכפית עליו. בניית יסודות לחיים שבהם אחד החושים המרכזיים שלו הולך ונעלם. מנקודת מבטו זו הוכחה שהכל מכוון. וההתמודדות עם הבשורה הזו היא תהליך ארוך, שהוא מפרק בטקסט ל4 שלבים. זה נמשך 12 שנים. נכון, וזה תיאור כמעט קלאסי של תהליך אבל, שמזכיר מאוד את מודל קובלר-רוס. השלב הראשון הוא הלם. המחשבה הראשונה שלו, כפי שהוא כותב, הייתה, האם יש טעם לחיים בלי לראות? שאלה קשה. אחר כך מגיעה ההכחשה. הראייה שלו עדיין הייתה טובה יחסית, הוא ראה למרחוק, הוא פשוט לא האמין להבחנה. חשב שהרופא טועה. והשלב השלישי, והארוך ביותר, הוא ההסתרה. במשך שנים, ככל שהראייה שלו הידרדרה, הוא פיתח אסטרטגיות שלמות כדי להסתיר את מצבו. למד לזהות אנשים לפי הקול שלהם, ללכת במקומות מוכרים. אבל בסוף המציאות חזקה יותר. ומעבר לשלב הרביעי של קבלה ופעולה, מגיע מרגע אחד, אנושי ומטלטל. מה קרה שם? הוא מתאר איך יום אחד הלך ברחוב עם בתו, נורית, ונתקל במישהו? הוא כותב שהיא אמרה לו, והוא מצטט במדויק, בקול עצוב וחצי בוכה. אוי. היא אומרת לו, אבא, לא נעים לי שאתה נתקל באנשים, כולם רואים שאתה לא רואה, תעשה משהו עם הראייה שלך. וואו. איזה משפט? זה רגע כל כך חזק. לפעמים כל התיאוריות והמחסומים שאנחנו בונים קורסים מול משפט אחד. בדיוק. משפט אחד קנה וכואב של האדם שאוהב אותנו. הוא כותב שהמשפט הזה, הכאב והאכפתיות בקול שלה, הם אלה ששברו את חומת ההסתרה ופתחו לו את הדלת להכיר במציאות. והדלת הזו מובילה ישירות ללידה הרביעית בשנת 1995. הרגע שבו הוא מחליט לעשות משהו, הוא מגיע למרכז לעיוור, ושם בפעם הראשונה הוא פותח מקל נחיה. והוא משתמש בדימוי ממש חזק לזה, הוא קורא לזה יציאה מהארון. הדימוי הזה כל כך מדויק, כי באותה שנייה שהוא פותח את המקל, הוא מכריז קודם כל לעצמו, ואז לעולם כולו על הזהות החדשה שלו. הוא מפסיק להילחם במציאות ומתחיל ללמוד לחיות בתוכה. אבל זו לא רק קבלה של המגבלה. נכון. הוא מתאר את זה כרגע של חיבור מחודש פנימה. הוא עוזב את העיסוקים הקודמים שלו שהיו מבוססי ראייה ופונה למסע פנימי. סדנאות התפתחות אישית, לימודי רפלקסולוגיה, ואיך לא? העמקה בנומרולוגיה. ברור. וכאן מתחיל להתפתח אצלו משהו שהוא מתאר כמעט כחוש חדש. הוא קורא לזה ראייה דרך העיניים הפנימיות. זה מושג מסקרן. האם הוא מתאר את זה כתחושת אינטואיציה חזקה, או כחוויה חושית ממשית? זה שילוב. הוא מתאר חוויה חושית של ממש. הוא כותב שהוא רואה צבעים סולאריים. רגע, ממש רואה? לא מדמיין? הוא מתאר את זה כראייה של ממש, כן. בעיקר סגול וירוק. במערכת האמונות שלו הוא מקשר את הצבעים האלה באופן ישיר למלאכים, מיכאל ורפאל, שאותם הוא תופס כמדריכים רוחניים. אוקיי. ולצד זה הוא מפתח מה שהוא מכנה ראיית שם הפנימית, שזה נשמע כמו קול פנימי, ברור, אינטואיציה שמגיעה אליו כמחשבה צלולה, והוא לומד כלים נוספים כמו ביו-אורגונומאי. רגע, בוא נבהיר, מה זה ביו-אורגונומאי? במשפט אחד, במה מדובר? ביו-אורגונומאי היא שיטת טיפול מתחום הרפואה המשלימה, שטוענת שאפשר להבחן ולטפל בבעיות פיזית ונפשית דרך בדיקה של שדה האנרגיה של הגוף. הבנתי. לרוב באמצעות אפוף.
עבורו זה הפך לעוד כלי בארגז הכלים של הראייה הפנימית שלו, דרך לראות את מה שהעיניים הפיזיות כבר לא יכולות. אז בעצם הוא מאבד חוש אחד, ומפתח במקומו סט שלם של חושים אחרים. האובדן הופך לבסיס של יכולת חדשה. זה בדיוק הפרשנות שלו, וזה מוביל אותנו ללידה החמישית באוקטובר 2011, שהיא כולה סביב הרעיון של אינטגרציה. אחרי שאביו נפטר, הוא מחליט לעשות מעשה סמלי ורב משמעות, ומחזיר את שם המשפחה המקורי שלו, רוזבסקי, לצד רז. הוא הופך להיות ישראל רוזבסקי רז. כן. וזה כמובן משנה שוב את מספר התנועה שלו. בדיוק. זה מחזיר את מספר 9 לחייו, אותו מספר שליווה אותו בילדותו, הוא מצטרף ל-11 שכבר קיים. אם הלידה השנייה הייתה הוספת שכבה חדשה, הלידה החמישית היא סינתזה. חיבור מחדש. כן, חיבור מחדש של הילד שהיה עם האיש שהוא הפך להיות. הוא מתאר את זה כמהלך שהעמיק עוד יותר את החיבור שלו לתחומים הרוחניים, והרחיב את ראיית העל הפנימית שלו. זה מהלך של השלמת מעגל. והמעגל הזה ממשיך להתרחב. הלידה השישית בשנת 2015 מביאה איתה שינוי פיזי ורגשי עצום. אחרי 20 שנה שהוא מתנייד עם מקל נחייה, הוא מכניס לחייו כלבת נחייה, יושי. והסיפור מאחורי ההחלטה הזאת חושף עוד שכבה על האופן שבו הוא מבין את הנפש. הוא מספר שלמרות שהיה יכול לקבל כלב נחייה במשך 2 עשורים, הוא פשוט לא היה מסוגל. למה? הסיבה, כפי שהוא הבין מאוחר יותר, נעוצה בטראומת ילדות. בגיל 5, כלב זאב קפץ עליו והפחיד אותו נורא. האירוע הזה, הוא כותב, נצרב בספריית תת-המודע המוחית שלו, ויצר פחד משפק מכלבים. וואו, אז מה שבר את המחסום הזה אחרי כל כך הרבה שנים? מפגש מקרי, או לא מקרי לפי תפיסתו, באחת הסדנאות שלו. הוא פגש שם משפחות אומנה שמגדלות גורים. גורים המיועדים להיות כלבי נחייה. המפגש החיובי הזה, האינטראקציה העדינה עם הגורים, אפשרה לו, כפי שהוא מתאר זאת, למחוק את הקובץ הישן, ולהתחיל בתהליך של קבלת כלב. זה מראה כמה עמוק תת-המודע יכול לנהל אותנו. לגמרי, לפעמים בלי שבכלל נדע מה המקור. והחיים עם יושי, במשך 10 השנים שחלפו מאז, לימדו אותו את מה שהוא מתאר כהשיעור האחרון והחשוב ביותר. השיעור על כוחן של מילים. כן, זה חלק חזק מאוד בטקסט. הוא מתאר החלטה מודעת, פעילה, לנקות את הלקסיקון שלו ממילים שיוצרות ספק. הוא פשוט הפסיק להשתמש במילים כמו אם, אולי, הלוואי, ייתכן. הוא טוען שהמילים האלה הן כמו תפילה לחוסר הצלחה. כן, שהן משדרות ליקום ולתת המודע שלנו חוסר אמונה. ובמה הוא החליף אותן? בצמד המילים אני מאמין. הוא נותן דוגמאות קונקרטיות. במקום לחשוב על הוואי שהצליח, הוא אומר לעצמו, אני מאמין שאפשרי עבורי להיות אדון וריבון על חיי. במקום לקוות שיושי תוביל אותו בבטחה, הוא אומר, אני מאמין ובוטח ביושי שתוליך אותי בבטחה. זה אולי נשמע כמו משחק מילים, אבל זו תפיסה שמוכרת גם בפסיכולוגיה הקוגניטיבית. השפה שבה אנחנו מדברים עם עצמנו, היא מעצבת את המציאות שלנו. לגמרי. וזה לא רק המילים שהוא הוציא, אלא גם אלו שהוא הכניס. נכון. הוא מספר שאימץ בחום 4 ביטויים, והפך אותם לחלק מרכזי בתקשורת היומיומי שלו. תודה, בבקשה, סליחה וכל הכבוד. והוא משתמש בהם כלפי עצמו, כלפי יושי, כלפי כל מי שסביבו. זה כבר לא טכניקה, זו ממש תפיסת עולם שלמה שמבוססת על הכרת תודה, על כבוד, על פרגון. הלידה השישית היא בעצם לידה לתוך שפה חדשה, ומתוך כך למציאות חדשה. אז כשאנחנו מסתכלות על כל 6 הלידות האלה ביחד, מה התמונה הגדולה שעולה מזה? זה סיפור מדהים על התמודדות, אבל נראה שהמסר כאן רחב יותר. המסר המרכזי לדעתי הוא על הכוח שיש לנו לתת פשר לחיינו. הסיפור של ישראל רוזבסקי רז מראה שאנחנו יכולים לקחת את האירועים הכי קשים, הכי שרירותיים לכאורה. מחלה גנטית, טראומת ילדות. בדיוק. ולשבץ אותם בתוך מסגרת שנותנת להם משמעות והיגיון. במקרה שלו, המסגרת היא נומרולוגית ורוחנית. עבור אדם אחר יכולה להיות פסיכולוגית, פילוסופית, אמנותית. כלומר, העניין הוא לא עם הנומרולוגיה הנכונה אובייקטיבית, אלא עצם קיומה של מערכת כזו שמאפשרת להפוך כאוס לסיפור. בדיוק. היכולת להפוך אובדן נורא של חוש הראייה למקור של ראייה פנימית וכוח, זה מה שנקרא בפסיכולוגיה צמיחה פוסט-טראומטית.
זו תופעה מוכרת שבה משבר קיומי עמוק הופך למנוע של התפתחות אישית. הוא פשוט נתן לתהליך הזה שפה ייחודית משלו, שפה של מספרים, צבעים ומילים. הוא לא קורבן של הנסיבות שלו, הוא הסופר של הסיפור שלו. וזה אולי הלקח הכי אוניברסלי מהטקסט הזה. וזה משאיר אותנו עם שאלה לא פשוטה. הטקסט הזה מתאר 6 לידות מכוננות, וזה גורם לחשוב מה יהיו הלידות הנוספות בחיים שלנו. אילו רגעים של בחירה או של כורח שינו את המסלול שלנו באופן מהותי. ואולי שאלה המעניינת יותר, שמתחברת למה שאמרת, היא לא רק מה היו האירועים, אלא איזו מסגרת, איזו שפה, אנחנו משתמשים בה כדי להבין אותם ולהעניק להם משמעות.